השנה זה 69 שנים לעלייתם לגרדום של אליהו חכים ואליהו בית צורי. שנה הבאה, ב-70 שנה נעשה אירוע, הוא גם יהיה מסודר יותר ומאורגן, וגם נעשה אירוע יותר גדול. אני מתכבדת לפתוח את הטקס לשירת המנון לוחמי חירות ישראל. הקהל מתבקש לעמוד. חיילים אלמונים הננו בלי מדים, וסביבנו אימה וצלמה, וכולנו גויסנו לכל החיים, משורה משחרר המוות. בימים אדומים של פרעות ודמים, בלילות השחורים של ייאוש, בערים בכפרים את דגלנו נרים, ועליו הגנה וחיבוש. לא גויסנו בשוט כהמון עבדים, כדי לשפוך בנכר את דמנו. רצוננו להיות לעולם בני חורין, חלומנו למות בעד ארצנו. בימים אדומים של פרעות ודמים, בלילות השחורים של ייאוש, בערים בכפרים את דגלנו נרים, ועליו הגנה וחיבוש. ואם אנחנו ניפול ברחובות בבתים, ויגברונו בלילה בלט, במקומנו יבואו אלפי אחרים, להלחום ולכבוש עדי עד. בימים אדומים של פרעות ודמים, בלילות השחורים של ייאוש, בערים בכפרים את דגלנו נרים, ועליו הגנה וחיבוש. קהל מתבקש לשבת. אני מתכבדת להזמין את כבוד השר יאיר שמיר, שר החקלאות ופיתוח הכפר, לשאת דברים. כבוד השר, בבקשה. ימים ספורים לפני חג הפסח, חג חירותנו, זו מעמד האזכרה ללוחמי החירות אליהו בן צורי ואליהו חכים, שהועלו לגרדום לפני 69 שנה. עבורי זה מעמד מאוד מרגש. מרגיש אני כשליחו של אבי, ששני האליהו היו כה יקרים. שני האליהו הם סמל ומופת ללוחמי חירות עזי נפש. הלורד מוין בקהיר, שהיה נציגה של האימפריה הבריטית, אשר הפרה את מחויבותה לבנות את הבית הלאומי לעמנו, וסגרה בציניות את שערי הארץ בפני רבבות היהודים שארית הפליטה שכה רצו לחזור הביתה, לארץ אבותם. הם, אליהו בן צורי ואליהו חכים, ניצחו. האימפריה סולקה, המדינה היהודית קמה, אך הם לא זכו לראות את הניצחון הכביר הזה. אבי, יצחק שמיר ז"ל, ששלח כמפקד הלח"י את השניים למשימתם האחרונה ב-1944, השתתף בטקס הצבאי של קבלת הארונות ב-1975, העיד כי גופותיהם נשארו שלמות עד כדי שמירת סלסול השערות שבשפם, וזאת למרות השנים הרבות שחלפו מאז עלו לגרדום. הם נותרו כפי שהיו, כאמירת חז"ל, כהרוגי מלכות רימה לא שולטת בהם. הופעתם של בית צורי וחכים במשפטם נותרה חקוקה בפנתיאון הגבורה הלאומי. שניהם סירבו לדבר ערבית כמצוות בית המשפט, ומשהושת עליהם גזר דין המוות, סירבו לבקש חנינה. בית צורי הכריז אז
לחיות חיים קצרים ולעשות מעשה למען המולדת, זהו ניצחון. ובעת הוצאתם להורג, שניהם שרו את התקווה. דבריו של עולי הגרדום הראשון, שלמה בן יוסף, אדוני ייקום דמו. מולדת זה דבר שבעדו כדאי לחיות, ללחום וגם למות. משקפים את מחויבותם ונאמנותם של לוחמי חירות ישראל לרעיון הלאומי, שעליהם גם חלקם שילבו בחייהם. ההכרה הראויה שנמנעה מהם בעת מותם ולה הם זוכים היום, מהווה עוד כבוד לעמותת לח"י. אני מקווה שתמשיך לזכור את אלה שנפלו על מזבח חירותה של האומה בישראל. יהי זכרם ברוך לדורי דורות. אני מתכבדת להזמין את יאיר שטרן, יושב ראש העמותה להנצחת מורשת לוחמי חירות ישראל. קודם כל תכנון מדויק ומודיעין מעולה לגבי זהות המטרה ואפשרויות הביצוע. שנית, העברת המלחמה לשטח האויב, דבר שמאפשר להכות בנקודת תורפה. ושלישית, לאחר הביצוע, האם משאירים נפגעים בשטח. זה מה שקרה, ועל כך שילמו השמיים בחייהם. אבל החשוב מכל, זו המורשת וגלי ההדף שהשאירה ההתנגשות הולוגמון. האיש היה שונא ישראל ואנטישמי, שמילא באדיקות את מדיניות ממשלתו למנוע מיהודים להגיע לארץ. גם אודים מוצלים מאש, אלה שהצליחו להימלט מהתופת, נחסמו בדרכם לארץ ישראל. חיסולו של מוין הפנה את תשומת הלב של העולם למתרחש בארץ, למלחמתה של המחתרת בשלטון הזר, והייתה עוד נדבך שסייע לגירושם של האנגלים. והחשוב מכל, מסירות הנפש שבה עלו אל הגרדום ושירת התקווה על שפתיהם, היא מופת לדורות הבאים. ועל גבורה זו, גבורה עילאית זו, עלינו מוטל לספר לדורות הבאים. שני אליהו נותרו אגדה, כבוד לזכרם, השם ייקום דמם. תודה ניר. אני מתכבדת להזמין את הזמרת שולמית לבנת לשירת שני אליהו. את השיר שני אליהו כתבו ישראל אלדד ואריה אלדד אחרי שהובאו ארונותיהם ארצה, ואת הלחן כתב המוזיקאי שמעון כהן, ואם אתם תוכלו בפזמון קצת לשיר, לזמזם אז. על שני אליהו יספר זה השיר, אליהו בצורי, אליהו חכים, שבכף בחשוון תש"ה בקהיר, בחייו של לורד מוין השר מתנגשים. 1,050,000 כבר עלה בעשן, אך השר הבריטי למזרח התיכון שואל יהודי שנשלח מכבשן, היכן אשים 1,000,000 האחרון? אליהו, אליהו, מעשה בשני אליהו, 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 ששמם כמו אלי וכמו יהו, אליהו, אליהו, ששמם כמו אלי וכמו יהו. שכמכם האחד ורעהו בהיר, בעומק מחתרת כורתים הם הברית, ובכדור של עופרת נוסעים לקהיר, מיהודה במצור תשובה עברית. אל העיר ההומה נמלטים בנפשם, על הגשר נפגע בצלעו האחד, השני חש אליו לעצור את הדם, ושניהם נתפסים ועומדים למשפט. אליהו, אליהו, מעשה בשני אליהו, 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 לא החטיאו אף לא חטאו, אליהו, אליהו, שלדין
בקהיר ובאו. כבר הוכן הגרדום ועונד צווארם ולבושם חליפת שק אדום וברזל, ורואם באולם בית הדין דברם, זה דברם של לוחמי חירות ישראל. היפה מלבוש זה השק האדום, אליהו חכים לתליין כה הגיד. אליהו בצורי ממרום הגרדום, שר התקווה ומחייך אל עתיד. אליהו, אליהו, מעשה בשני אליהו. אליהו, אליהו, שמותם לא שב זאת ידעו. אליהו, אליהו, ששמם כמו אלי וכמו יהו. תודה לשולמית. אני מתכבדת להזמין את גאולה כהן לקריאת שירו של אורי צבי גרינברג, גנוזות על התלייה. מרחם האם זה דם שער ראשון, יצא בן בחיריה לעולם הילדות. ומרחם השיר וחזות מלכות באישון, יצא למרדות מחדש היוולדות. אלם כינור בו, דורך עוז כאיש און, עד עץ התלייה, כאל העץ בגנו מחייך נכחו. מטורף, אלי מה אתה מחייך? שואלו תליינו, ועונה זה האלם, זך מחימה, אני מחייך לדורות הבאים. אין מבין התליין, אין מרגיש התליין, כי לבית מקדש הפך בית הקלעים, מזמור לדוד ים עכו הגליין. בלילה ההוא לא הדליק לאום גיא מסועות בהרב, ולא יצאו עלומיו במצעד לפידים ודגלים ותופים, ולא עמד שום נואם על בימה בנאומיו. בלילה ההוא נם נומו כל הלאום למשפחותיו, לא הגיע הלום דבר האלם לפני התלייה בקהיר. הוא דיבר דברו כנביא, קול בהיר שמעתי בלילה ההוא, וזה שיר לזמר אדיר במקהלות הדביר. מטורף, אלי מה אתה מחייך? שואלו תליינו, ועונה זה האלם, זך מחימה, אני מחייך לדורות הבאים. פרק תהילים מפי החזן הצבאי יעקב סבג. שיר מזמור לאסף. אלוהים אל דומי לך, אל תחירש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד ויתייעצו על צפוניך, אמרו לכו ונכחידם מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית תכרותו. אהולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק פלשת עם יושבי צור, גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין כסזרה, כי יבין בנחל קישון, נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה. שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב, וכזבח וצלמונה כל נסיכמו. אשר אמרו, לכו, נרשע לנו את נאות אלוהים, אלוהי שיתמו כגלגל כקש לפני רוח, כאש תבעריה וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבהלם, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני.
יבושו ויבהלו עדי עד ויחפרו ויאבדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך, עליון על כל הארץ. קדיש מפי מנחם חכים, האח של אליהו חכים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דיברה קראותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני, ויקרב משכי בחייכון וביום מחול בחיי דכל בת ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעולם עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו. לאלה מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירם בעלמא, ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה חיים וסבא ושועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. אל מלא רחמים מפי החזן הצבאי יעקב סבג. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הקיאה מאירים ומזהירים, למשמות לוחמי הלח"י אליהו בן אסתר משה, למשפחת בן צורי אליהו בן פאולין ושמעון הכהן, למשפחת חכים, שמסרו נפשם על קדושת השם, ונפלו מאוד גיבורים בהגנת העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם. לכן פעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, וייצרו ביצרו החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ויעמדו לגואלם לקץ הימים, ונאמר אמן. קהל מתבקש לשבת.
אני מתכבדת להזמין את רותי רגולנט לוי, האחיינית של אליהו בית צורי, בקטע קריאה. חשוב לי לומר משפט אחד לפני שאני קוראת, שמעולם אינני שוכחת את אצילותו של אליהו חכים, שיכול היה להיעלם בהמון אחרי ההתנגשות, וחזר אחורה לעזור לאליהו בית צורי שנפצע. וחשוב לי לומר את זה בפניכם. אני קוראת 3 בתים משירו של יונתן רטוש, אנשים קשים אנחנו, ובמקרה כשחיפשתי קטע הולם לקריאה, פגשתי בשיר הזה שמוקדש גם לאבשלום פיינברג, שקבור לצד שני אליהו, וגם לאליהו בית צורי, ידידי הצעיר, הקבור שבוי מלחמה באדמת מצרים. אנשים קשים אנחנו. אנשים קשים אנחנו וידנו לא תרח, כי הקשחנו גוף ונפש, ובכפנו האקדח, ונפשנו בכפנו מול הצר והאויב, צווארנו כחזנו וידנו על הלב. כי נשבענו דם ונפש, מעודנו עד עולם, כי נשבענו הוד ורפש וצוואר לגרדומם, וידנו אל החומש ואישנו בצלעם, ורגלנו עוז דורכת, מעודנו עד עולם. כי אנשי דמים אנחנו, ודמנו לנו עד, כי הקשחנו גוף ונפש מול הצר והבוגד, ונפשנו בכפנו, וזרוענו נטויה, חי צלקת על חזנו, והאם הבוכייה. עתה יונחו הזרים. אני מזמינה את משה בן יהודה ואת גיא גלעד להניח זר על קברו של אליהו חכים. אני מזמינה את רות עמיקם ודן לוי להניח זר על קברו של אליהו בית צורי. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. תם הטקס.